עשיר שיש לו גם מיליארדי דולרים, אבל הוא לא הגיע לשובע, הוא אומלל כי הוא עבד של התאווה שלו, ולתאווה יבקש נפרד. כמה שהוא ילך וירוץ איתה, הוא רק יגדיל את הפער. יגדיל את הפער ויגדיל את הקרע יותר ויותר. ככל שהוא מתקדם, הוא לא מתקדם, הוא מתרחק מעצמו. הוא לא מתקדם לעצמו. תשימו לב שרוב העולם עובר ליד החיים, הם לא חיים את החיים. החיים רצים על האדם, הם לא נושמים את החיים. בן תורה אמיתי, בן העלייה באמת, הוא חי באספקלריה אחרת לגמרי. מה, הוא מנותק מהיקום? לא, בכלל לא. הוא מרוכז יותר מכולם ביקום. כל דופק הסדר, אבל ראש לא שם. עיקר העבודה של יהודי היא בעניינים שבשמיים ממעל, שבשביל זה הנשמה ירדה למטה. יש אחד בשביל להרוויח כמה שקלים צריך לעבוד 70 שנה. זה לא הגיוני. לא הגיוני שהקדוש ברוך הוא יוריד נשמה כזו עליונה, שזה חלק ממנו, חלק אלוקא ממעל, ויטרח כל כך להוריד אותה 70-80 שנה לכאן, בשביל עוד כמה שקלים. כמו שאני אגיד לך, תטוס עכשיו ללוס אנג'לס, 15 שעות זה רק באוויר, איפה השעות של ההכנה לטיסה וביקורת ובידוק וכל המסביב, כדי לאכול צלחת אורז ותחזור לישראל. אתה נורמלי? כמה עולה צלחת אורז? קח את הקילו, תברור אותו ותבשל אותו. כמה? 10 שקל כמה? 50 שקל כמה? מה זה הגיוני? נשלם 30,000 שקל בשביל... זה לא שייך בכלל. יש מושג שנקרא פרנסה, זה כללה, זה לא ברכה. צריך לזכור שזה אחד מ10 כללות שנתקלל אדם, בזעת אפיך. אנחנו לא צריכים, במקום האידיאל אנחנו לא צריכים את זה. הכלל בזה והסוד, ככל שאדם בורח מזה, זה בא אחריו. שרודפים אחרי זה, אתה כבר נוגע בזה וזה מחליק ובורח. כמו כלב. בכלב יש טבע, כשאתה רודף אחריו, אז הוא בורח. כשאתה רודף ממנו, אז רודף אחריך. אתה רואה שרצים אחרי העולם, אתה נוגע עד המקום, כמו סבוניה ככה, מחליקה לך, אתה כאילו נוגע בזנב שלו, מחליקה לך מהיד. כבר נגעת בו, הרגשת בו. זה ככה הולך. זה הסיבה שרוב העולם חי בתסכול, הוא חי במרמור. הוא לא מגיע לא לעצמו ולא לסביבה ולא לעולם. כי זה לא המקום שלנו. נולדנו עם חלק אלוקא ממעל, כדי לאחוז בחלק אלוקא ממעל.